רבותיי, אני לא רוצה עוד שוטרים בירושלים. מה? אני לא רוצה עוד שוטרים בירושלים, אני רוצה פחות שוטרים בירושלים. אני אפילו הזדהיתי במידה מסוימת, מכיוון שהוא לא כאן ואף אחד לא מקשיר. אני רוצה לומר לך, ניר, שבמידה מסוימת הזדהיתי עם קריאת הביניים של טלב, כשהוא אמר לך, מה אתה מתעסק לי עם ביטחון? אתה ראש העיר. תראו, מי שזורק אבנים לבקבוקי תבערה בירושלים, ובהמשך נכנס למכונית, אחר כך זורק בקבוק תבערה על בתי יהודים בירושלים, נשפט לשנה וחצי בסך הכל, ובהמשך כמובן מבצע את הפיגוע שאני היום הייתי בשבעה של, של התינוקת חיה זיסל, השם ייקום דמה. מי שמבצע את הדברים הללו לא עושה אותם בגלל שלא מפנים את ההשפעה בתדירות ראויה במזרח העיר. מישהו ניסה לטעון כאן טענה כזאת. או כי עירייה לא מקצה מספיק משאבים. ואני לא אומר שלא צריך לעשות משאבים ולפתח את העיר כולה, ולתת שירות שווה לכל אזרחיה. לא זה מה שאני מנסה לטעון. אבל כולנו טומנים כאן את הראש בחול, ובאים עם פתרונות טכניים, משל היינו איזשהו כוח של האום, או כוח שיטור, ובכלל יש פה איזשהו סכסוך שכנים שצריך לנהל אותו, ולא מאבק לאומי שצריך לנצח אותו. כולנו מתחמקים כאן מהעניין המהותי, אלא פתרון הטכני. עוד שוטרים, ועוד בלונים, ועוד כוחות כאלה, ועוד כוחות אחרים, וכולנו נשאבים אל תוך השאלות הטכניות, המבצעיות כביכול, אבל השאלה היא בכלל לא מבצעי. שורש הבעיה הוא בכלל לא מבצעי. ואני אומר עוד דבר, הוא גם בכלל לא אצל הערבים. שורש הבעיה הוא כל כולו אצלנו, אצל היהודים, כל כולו אצלנו, אצל ממשלת ישראל. ואתם יודעים מה, אני אתעלה פה באילן גבוה, שהוא לא כל כך כוס התה שלי, אני חייב לומר, הוא מהצד השני של הקשת הפוליטית, ממי שהיה, מפקד מחוז ירושלים, אריה עמית, יצא לי להתעמת איתו לא מעט, משום שאני באותו תקופה הקמתי תנועת זו ארצנו, ומה לעשות, התנגשנו זה בזה. שמעתי אותו מתראיין, אומר לכל הרוחות, רבותיי, תחליטו, ירושלים שלנו או לא שלנו. ואם היא שלנו, ואת זה אומר איש שמאל, כך הוא מזהה את עצמו היום אחרי שהשתחרר, עם המון ניסיון, גם הוא טיפל קצת בירושלים, וגם הוא לבש קצת מדים, הוא אומר, אם היא שלנו, לא יכול להיות שיהודי לא יכול להתפלל בהר הבית. החלטה של משה דיין, שבכלל התכוונה למקרה ספציפי עם הרב גורן, פתאום הפכה להיות איזה משהו מקודש. והסטטוס קבוע, אדוני השר, שאתה מנוסס בשמו, הוא סטטוס קבוע רצחני. ושרשרת המזון היא כזו, ובזה אני אסיים. כשיהודי לא יכול להתפלל במקום המקודש ביותר לעם ישראל בהר הבית, מדינת ישראל אומרת, זה לא שלי. וכשאתה אומר שלב ליבה של בירתך לא שלך, אתה מצדיק את האלימות נגדך. ומשם זה גולש לירושלים. ולא נכון, אדוני ראש העיר, זה גולש לכל הארץ. זה גולש לכל הערים המעורבות. זה גולש לכל מקום, זה גולש גם לעזה. ויש קשר הדוק בין הדברים. והכל מתחיל לא כי אין מספיק שוטרים, ולא כי אין מספיק בלונים, כי לא נותנים ליהודי ללחוש תפילה בהר הבית. תודה רבה. ללחוש תפילה, שיעלה קודם כל הער. אחר כך שיתפלל. אני מתעקש על הדבר הזה. לא יכול להיות. עשרות של אנשים שבאו מכל הארץ. גברתי, אני בכוונה אמרתי, כל סוכות הארץ, אבל זה המשך שרשרת המזון.